שלום לנאווה בן משה, מנהלת פורטל ההתנדבות בישראל. מה זה הפורטל הזה? פורטל ההתנדבות הוא בעצם פורטל אינטרנט, שהמטרה שלו בעצם לענות על 3 צרכים בישראל, של המתנדבים מצד אחד, של ארגוני המתנדבים, המפעילים מתנדבים מצד שני, ולשמש בעצם מרכז מידע וידע על פעילות ההתנדבותית בארץ. גם מתנדבים וגם ארגוני המתנדבים? נכון, בעצם הוא נוצר כמענה לצורך שקיים בישראל. היום בעצם בקרב המתנדבים יש המון מתנדבים שרוצים להתנדב, והבעיה שלהם זה בעצם שהם לא יכולים למצוא מקום התנדבות. והפורטל בא לענות על הצורך הזה. יש להם אבל מאוויי לב. אני למשל רוצה רק לעזור לילדים. אז מה אני עושה? אני נכנסת לפורטל ויש 3 דרכים שאת יכולה לעשות את זה. הדרך האחת, יש מנוע חיפוש שאת ממש לוחצת, אני רוצה להתנדב עם האוכלוסייה שאת רוצה להתנדב, באיזה אזור בארץ, עם איזה גיל האוכלוסייה, פשוט לוחצת על כפתור והוא מחפש לך, פורס לך מגוון רחב של אפשרויות. כן. האפשרות השנייה שיש שם בעצם ארגוני מתנדבים העלו מודעות דרושים, ויש המון הודעות שארגוני התנדבות מחפשים מתנדבים ואת יכולה לפנות לשם, ויש מאגר של כ-300 ארגוני מתנדבים בארץ, שגם שם את יכולה לקרוא על כל ארגון, איפה הוא פועל, איך אפשר לפנות אליו, וגם שם את יכולה למצוא מקום התנדבות. יש גם כמו בנק כזה שאתם מארגנים? זאת אומרת, אני רוצה לתת 4 שעות מזמני ללמד מתמטיקה ילדים מעוטי יכולת. אתם יכולים לעשות את השידוך עם ילד שהוריו ידע אינה משגת, בעצם זו גם התנדבות. נכון, ובעיקרון, כמו שאמרתי, בעצם הפורטל הוא מהווה, מרכז בתוכו את כל הפעילויות האלו. בעצם בפורטל יש למשל את בנק הזמן, את העלית כאן פרויקט שקיים בישראל, בנק הזמן, ושבעצם אנשים ממירים את השעות התנדבות שלהם בתמורה למשהו אחר. בנק הזמן כמו בטיים, כמו באנגליה? כן, כן, בדיוק. מה שיפה בפורטל, שבגלל שהוא מיזם של ארגוני גג של מתנדבים, אז יש שם גם על בנק הזמן, ואת יכולה לקבל את הפרטים גם על בנק הזמן, ולפנות אליהם באופן ישיר ולהתנדב. זאת אומרת, קודם כל זה נפלא, ואני קוראת לכולם, מה הכתובת של האתר, של הפורטל? www.i כמו ישראל, וולונטיר כמו מתנדב.org.il. חכי איתי רגע. ברוח ההתנדבות הזו אנחנו מסיימים. תודה לכל המתנדבים שהיו איתנו היום. אם יש לכם תגובות, הצעות, אתם יכולים לפנות אלינו דרך הטלאול, או דרך אתר האינטרנט שמופיע כאן על המסך. תשמרו לעצמכם ותצאו להתנדב, ודעו לכם שדווקא לבני ה-50 פלוס זו הזדמנות לתת כדי לקבל. להתראות. אז אם אני נגיד רוצה באמת רק להתנדב לתחום כזה של נשים, נשים מוכות, אז גם יש, בעצם מה שקורה בפורטל, יש לינקים? יש לינקים לכולם, הכל בחינם, הכל מפורסם גם בחינם. אני אומר שאת ממש יכולה טלוויזיה קטנה וחכמה